על אדמת אירופה של המאה ה-21 יצאנו להתאהב בהרצל מחדש. באדמת האויב חצוב קברו ורקיע האויב לראשו מוצב. עם אפר האויב נאבק אפרו ואפר האויב מכסה עצמותיו. כתב אלתרמן ב-1944. קבוצה של מנהיגים במגוון הקשת החברתית והפוליטית אשר מממשים את חזונו של הרצל במדינת ישראל, התקבצנו לסמינר מנהיגות רואה עתיד. אני הגעתי עם איזושהי מחשבה על הרצל, ובמהלך הימים האחרונים היא לובשת צורה ופושטת צורה. האיש הזה מקריב את משפחתו למען האידיאל, וכל זה על מנת להעיר מחדש ולהקים את הרעיון הציוני. זה אחרת לחוות הדברים ברמה האישית, ולהיות איפה שהאיש עצמו היה, ולהיות בחלל שבו היה הקונגרס הראשון, ולהיות במלון שבו הבן אדם כנראה שם הבשילו המחשבות. יש לי הרגשה שאחרי השבוע הזה יהיה לי קל יותר לבוא ולהמחיש לתלמידים את הדברים. זהו מסע המתחיל בעיר הולדתו בודפסט, מסע העוסק בזהות שלנו, בניסיון לפתור את חידת הרצל בין שואה לתקומה, וזאת לאחר למעלה מ-100 שנים למותו. אנחנו ביקשנו להיפגש הערב עם קבוצת צעירים פה שחיים בהונגריה, מתמודדים ביום יום עם שאלת הזהות שלהם, אז שאלת הזהות המורכבת, כי זה להיות הונגרי, זה להיות יהודי, ומעל לכל מידת הקשר שיש לחבר'ה האלה עם ישראל. And I changed high school in Hungary. The teacher just asked me to please approach me. And she asked me, "Are you Jewish?" And I was like, "What? What? You know, like, what? Why are you asking me this?" Because you have the features. You have red hair in Hungary. And I went home and I sat down to your dining table and I was like telling my parents, and you know, guys, something really funny happened today. Someone asked me whether I was Jewish or not. And that's when my parents decided, I was 14 years old, that okay, we should talk about family history. I was confused, like literally confused. I was like, what I am? And whenever you want to come, you need to know that there is a place for you. אין דת, אין כלום, קורבנות. סתם אנשים תמימים הלכו ברחוב, או סתם אנשים שהשלטון רצה לחסל אותם וכדומה, ירו בהם ורצחו אותם. כלומר, לקורבנות האלו זה ברור, זה יהודים. קוראים להם יהודים, אין להם שם אחר. ההונגרים עשו את זה בהתלהבות יתר. הם לא היו חייבים לעשות את זה, צריך להגיד את זה. זה חורה לי. אני אומר, בוא ניקח על עצמנו דברים שמהמסע הזה נדע לתקן. הצעידו אותנו לאורך רחוב פוז'וני בכיוון גשר מרגיט, ואז הבנו שהם לוקחים אותנו לשפת הדנובה כדי לראות בנו אל מתחת לגושי הקרח שצפו בנהר. כאשר הגענו לרגלי הגשר, הגיח מטוס סיור סובייטי מעל ראשנו. אנחנו נעמדנו ליד דלת הכניסה של בית שימוש ציבורי קטן. אמא דחפה אותי פנימה, תעמיד פנים שאתה עושה פיפי, אמרה. עמדתי שם, כפוא מקור ומפחד, אבל לא הצלחתי להשתין. כאשר אתה בן 13 ומבוהל, אתה לא יכול להשתין. המטוס הסובייטי חלף בינתיים, והשיירה התארגנה מחדש והמשיכה לצעוד. איש לא שם לב שאמא ואני נשארנו בבית השימוש הירוק. חצי שעה אחר כך לא נותר מן השיירה אפילו אדם חי אחד. מבלי שידעתי זאת אפילו, הפכתי לציוני. זה הרעיון הציוני כולו. בווינה, במקום בו החל הרצל את הקריירה העיתונאית שלו, ועוד בטרם ביקרנו על קברו הריק בחלקה הצפונית של בית העלמין, עסקנו בשאלת העיתונות המעצבת דעת קהל, אז ועכשיו. שמי רבה מבורך לעולם, ולמיומה התברך, השתבח והתפר והתרומם והתנשא. בעומדנו פה ליד קברו של הרצל, אני שואל את עצמי, מה הוא היה אומר אלינו? האם אנחנו ראויים למעמד שקיבלנו? להיכנס לארץ המובטחת, לשכון בארץ המובטחת? ובהקשר הזה, זו שאלה שאני חושבת שכל אחד, כמנהיג, כמי שניתנה לו הזכות וההזדמנות לייצר לחולל שינוי, בעיניי מצווה לשאול אותה. כאן ישב הרצל, שתה קפה, אכל אפשטרודל. הרצל קרא את יהודה הלוי,
וכאשר יהודה לוי כתב אנוכי במערב וליבי במזרח, הוא החליט שהוא נכנס לקפה גרינשטדל, הוא יושב מול, מול כותל המזרח, איפה שחבר הכנסת לשעבר יגאל ביבי יושב. כל פוליטיקאי צריך לדעת דבר אחד, לבחור את הכיסא הנכון, והרצל בחר כיסא נכון. אני במקום של העוזר, של איפה שהעוזר של הרצל ישר. הבחירה של החדר הזה היא בחירה אסטרטגית, ורואים שהרצל חושב קדימה. לחדר 126 יש מרפסת, התמונה הזאת מבוימת, תסתכלו על העמידה ויותר על העיניים. הרצל מסתכל אל האופק. באולם הקונגרסים בבאזל, במקום בו התקיים הקונגרס הציוני הראשון, קיימנו את הדיון המרכזי של המסע, על הפרק הנושאים המעסיקים את החברה הישראלית בת זמננו. זה לא נכון שמישהו שאיננו יהודי לא יכול להיות אזרח. לא. יש תהליכים שהוא עובר, הם לא תמיד מוגדרים. תראה לי חוק אחד שמחייב את האזרחים להיות ציונים, אין חוק כזה. האם היית רוצה שלך ראש ממשלה שהוא לא ציוני? אני רוצה ראש ממשלה הגון, הוגן, ושינהל את המדינה הזאת. שהוא לא ציוני? יכול להיות גם לא ציוני. בחור הצעיר, כך בקלות רוצה 3,000 שנה של מורשת לזה, לבחור. הדת מאחדת את עם ישראל. מניפולציות רגשיות לא יעבדו עליי ועל הדור שלי. זה לא יהיה הנימוק שבגינו אני אשאיר משהו או לא אשאיר משהו. מתוך כך תפעל המדינה לקיים שוויון זכויות חברתי לכל אזרחיה, ללא הבדל דת, גזע ומדינה. רגע, עכשיו. לאור האתגרים הכלכליים שמדינת ישראל עומדת בפניהם, האם מוסרי לממשלה ישראלית להזרים כספים ישירות לחינוך יהודי בגולה? אחרי 3 שנים של עבודה עלינו להיפרד ספרי אהוב. כעת מתחילים יסוריך. יהיה עליך לפלס את דרכך במבוך של איבה וסילופים, אבל אם יתמזל מזלך ותגיע לחברת אנשים טובים, אלו שעומדים פה, מסור להם את ברכת אביך. החלום אינו שונה בהרבה מן המעשה, כמו שחושבים רבים. כל מעשיהם של בני אדם היו פעם חלומות. כל מעשיהם, מדינת ישראל, יהיו ביום מן הימים לחלום. אין ספק שזהו מסע מדהים בעקבותיו של מי שבעצם הטמיע בנו את השורשים הציוניים. הדבר הכי מרגש זה הקולאז' האנושי של משתתפי המסע. מה שהרגש לי למעשה באמת זה המפגש ביום הראשון עם הנוער בבודפסט, ושהם הסבירו איך בכלל גילו את יהדותם בגיל כל כך מאוחר. באולם בבאזל, שירת התקווה, אני חושב שזה היה איזשהו חיבור, היה איזו עוצמה. גם כשהאולם היה ריק, הרגשתי שכל עם ישראל איתי בתוך האולם הזה.